אני רוצה לחתוך בעצמי. לא רוצה, אני לא יודע מה אני רוצה. תראי, כל האחים שלי מלאו את הילדים שלהם, תמיד. גם אלו שלא לא מועלים. הם למדו, התאמנו ומלאו לגמרי לבד. אני לא. אבל... אבל יש מצב... לא. לא, אני אסביר לך מה שקורה. יש מצב שהם מכינים את הכל. אתה רק עושה את הפעולה, שהיא מאוד פשוטה. יש מושג בכל המצוות, כשאתה אפילו ממנה שליח שעשית את המצווה בשבילך, שמצווה בו יותר מבשלוחו, שעדיף שהבן אדם עצמו יקיים את הדבר, במו ידיו. אז זהו. מה יהיה? כנראה שאני אחתוך. דיברתי על זה איתם כבר. והם אמרו לי שהנה, אני צריך להשאיר את הציפורן הזו, ואין שום בעיה. לא השארת אותה. הנה, השארתי. מספיק. אני לא מבינה, אני בחיים לא ראיתי כזה דבר, זה לא שום דבר. אני לא, על הבן שלי, אני רוצה להיות משוכנעת שהכל בסדר. אז אוקיי, אז תדברי את ישירות עם שמעון ועם שלמה. הרי את יודעת שהם אחראים, את יודעת שהם לא זה, אז בסך הכל, אם תשתכנעי. בסדר. אז מצוין, אז באמת אני אעשה את זה בהסכמתך, אם לא, אז אני אצטרך לעשות את זה בהסכמתך. אבל עדיף שזה עם הסכמתך. אני לא יפיע איתו. מה? אני לא יפיע איתו, אני פשוט אעבור. אוקיי, אז היא רוצה לדבר איתך ישירות, ואני מאוד מקווה שתשתך, תשכנע אותה. כי אם לא, ממש זה יהיה בעיה, אני אצטרך לעשות את זה בלי הסכמתה. אני לא רוצה לחשוב על זה. כל עוד אני לא חושבת על זה, אני חושבת שזה... אמא שלי ניסתה לדבר איתי בטלפון היום. ומה יהיה, את יודעת שבברית זה כך וכך, אמרתי, אל תדברי איתי. עד היום כשבאתי לברית, לא הייתי מוטרדת משום דבר. באים, ברור שהכל בסדר, יש איזה משהו שלא יהיה בסדר בברית? הכל בסדר, עוד לא שמענו לא על פנצ'רים ולא על תקלות, אני בכל אופן לא שמעתי, וזהו, ונחמד, וזה שמחה. היום יש לי עוד זווית, זווית ראייה שונה, שהחתן כאן זה הבן שלי, ומה שעושים, הוא לא מתחתן בדיוק, הוא הולך לעבור כאן איזה... הוא הולך לחרוב לו. וזה. אז אני רוצה שהכל יהיה בסדר, ואני איתו לפני שאני עם כולם.